אז אני מבין שהשתמשת בשרדור. כן, וזה עבד נהדר. אני רוצה שנמשיך בעסקה. מעולה. ספרי לי כל מה שאת יודעת על המאגנה. אוקיי, אני רק צריכה לגלות עוד כמה דברים, אבל כבר יש לי קצה חוט. קצה חוט זה לא מספיק. אני צריך מידע אמין ומדויק שאני יכול גם לוודא שהוא נכון. אני צריך שאת תסבירי לי בדיוק מה עליי לעשות כדי לנצח את המאגנה. רק אחרי שתחזרי אליי עם תשובה, תוכלי לקבל את זה. Yeah.